המלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. הגעתם לפינת מניה דיפרסיה של פוקסי ועדן. כאן פוקסי וכאן עדן. הנה בלבלתי אתכם. בלבלנו אתכם. אתם חייבים להיות חדים, צופים יקרים, מאזינים יקרים. מי שלא חד, כהה. ומי שכהה, מגרשים אותו למתקן חולות. מי שלא שם לב, אני בעצם הוא עדן, והבחור השני הוא פוקסי. כן. יש לי איזה חרק על הכפכף. לעדן יש חרק על הכפכף. זה נראה לי עלה. לעדן יש עלה על הכפכף. יש לו עלה על החרק שעל הכפכף. זה בכלל חלק מהכפכף. חלק מהכפכף. טוב, לפחות זה לא הכל הכפכף. הכפכף זה לא הכל בחיים. גם לא כל הכפכף הוא הכל בחיים. הכפכף הוא כל החיים? לא. אז אנחנו משדרים לכם היום ללכת מרמת השרון לבסיס. רמת השרון רבתי, יש שיגידו. אני לא יודע מה זה רבתי. אני לא מכיר את רמת השרון, אף פעם לא הייתי כאן. זה בעצם קצת בא מבעייתי, לא? לא, פעם שעברה היינו ברחוב הצוק, עכשיו אנחנו ברמת השרון. לא ברור, איפה הבסיס? כן. לא בדינור. כן. היום אנחנו בספיישל. איזה ספיישל אנחנו היום? ספיישל גלידה? ספיישל גלידה ויהב לא נמצא. וללכת מרמת השרון לבסיס. כן, ספיישל ללכת ברגל. אז אתם לא תדעו כמה זמן לוקח לנו ללכת ברגל, כי זה עלול להסגיר דברים. כן, לא תדעו. יכול להיות שאם תחכו לסוף הפודקאסט, אז מישהו יפלוט את זה, או משהו כזה. כן, אגב, כשנגיע לבסיס, לא יכניסו אותי, ואז אנחנו נתקשר ספוילר! למפקד התורן. ספוילר! שיכניס אותי. טוב, אז אנחנו הולכים פה ברחוב הראשי ברמת השרון. הרחוב נקרא רחוב סוקולוב. זה סוקולוב? כן, זה סוקולוב. חשבתי שאנחנו במקביל לסוקולוב. לא. כי כאן אין את אבו חסן. אבו חסן זה מה זה שני, ברוח יאשי. לא, באדונס. באדונס זה כן פה, נכון. אבל אבו חסן זה שם. אין פה אבו חסן. אבו חסן יש ביפו ובהרצליה. אבו בקוביץ'. זה שם. לא, יכול להיות שאתה צודק. אני יודע שאני צודק. סוקולוב, אתה יודע על שמי נקרא... אני תמיד צודק, פוקסי. אתה יודע על שמי נקרא רחוב סוקולוב? שם סוקולוב? ומי היה סוקולוב? גואל אדמושקו שם? השמועה אומרת שפעם ב1000 שנה, או לא, פעם ב10 שנים, כי אחרת השמועה הזאת הייתה ממש טובה. פעם ב10 שנים, כל חלונות הראווה ברחוב הראשי הזה מתנפצים. כולם. ובשנים האחרונות, בגלל התפתחות הטכנולוגיה, אז בדקו במצלמות לראות מה קרה. ואז ראו שעובר איש זקן ברחוב ושובר את הזכוכיות אחת, ורק זכוכיות של חנויות יהודיות הוא לא שובר. ככה שסך הכל הוא שבר 0 חלונות ראווה. ולזקן הזה לא קוראים סוקולוב. לא קראו לו סוקולוב. לא, אבל כמעט היה... יש לו שם אבל סוקולוב? סוקולוב חיים נראה לי. חיים שלי סוקולוב. יש לנו ירוק. זה נראה כאילו הפודקאסט הזה הולך ברגל ימין. כן, מה זה רגל בעצם? אם לא ניצחון האדם על עצמו. רגל זה הפגישה המטומטמת של פוקסי וחברים שלו כל בוקר. שבו היו עומדים. עדן, היית רוצה גם להיפגש עם חברים שלך בבוקר, או שזה פשוט... אתה כועס על הרגל כי זה מזכיר לך את זה שאין לך חברים? די פוקסי, זה מעליב. טוב, עדן, רוצה לעשות את המערכון שלנו? כן, קטע חדש, זה מערכונים שלא מצחיקים בפודקאסט. אוקיי. עדן, אני... לא הוכנתי מראש. פוקסי המניאק. זה לאלתר, כן. עדן,
אני רק רוצה שתדע שאני תמיד מסכים איתך בכל נושא. זה נכון, פוקסי. אתה תמיד הסכמת איתי ותמיד תסכים. כיס. זהו. עד כאן מערכוננו. דרך אגב, מי שלא יודע מי זה כיס, א' שיתבייש בעצמו. כאילו, איפה אתה חי? איפה חיית? בין כמה הוא? 3? וואי, הוא זקן. 5? הוא לפחות בין 23. 26. לפחות, אם לא יותר. 23. רגע, על מי אנחנו מדברים? על כיס. חשבתי מדברים על האלטר אגו שלי שיוצא בלילה לרחובות ומנפץ חלונות ראווה. טוב, עדן. כיס הוא החתול של פוקסי או ג'ינג'י והוא אחלה. הוא אחלה חמוד. הוא שונא את האנושות, בגלל זה אנחנו אוהבים אותו. אני אוהב אותו מאוד. כן, אז עדן, האם קראת לאחרונה ספר טוב? לא, אני קורא חרא של ספר. מה, איזה ספר אתה קורא? חרא. איזה ספר אתה קורא? אני קורא The Fool's Errand. הסיבה שאני קורא את החרא הזה זה כי הלכתי לספרייה ורציתי ספר ולא מצאתי שום דבר אחר. אז אמרתי, טוב, אני אקרא משהו של סופרת שקראתי לפני איזה 5 שנים. בטח אני אוהב את זה, כי אהבתי את זה אז. מה מסתבר? שהייתי מטומטם בכיתה ט'. רגע, יכול להיות אולי שהאהבה פגה? יכול להיות שהאהבה נמוגה? יכול להיות שהאהבה נפל עליה, לא, עבד עליה הקלח? יכול להיות? יכול להיות שגם קראתי את הסדרה ההיא בגלל... עדן, אתה רוצה לחצות פה? לא. לא? רוצה לחצות פה? לא אכפת לי. יאללה, בוא נחצה פה. האמת שקראתי את הסדרה בגלל שהייתי בקטע של מישהי שהמליצה לי על הסדרה. וואי, זו הסיבה היחידה שבגלל אני קורא ספרים. זה וכדי לשמוע על אנשים מוזרים שמדברים עם פסיכולוגים, לא, זה... לא. אז בי המליצה לך על התוכנית של המשוגעים. סתם, איזה משוגעת אחת. לא, על תוכנית של... לא. על הספר שאני קורא המליץ לי איזושהי משוגעת אחת. הספר שמצאתי בבית הוא סתם ספר שמצאתי בבית והוא מדבר על משוגעים. אז גם לא שיחות שלהם עם רופאים, זה פשוט שיחות של משוגעים עם אנשים אחרים. כזה, אני אצטט משם סיפור מובחר. אתה ראית את זה? אני שמעתי. לא, מה? לא. טוב, אני אעשה גם כל א' וגם כל ב'. אתה ראית את זה? את מה? מה? את זה. מה אתה מדבר? הפרצוף שלי. לא. לא. זהו. זה היה היום שהיה. לא כל אחד יש לו יום כזה משוגע, פוקסי. כן? כן. זה עוד מקליט, פוקסי? זה עוד מקליט. שים לב, יש פה את הסימן הזה של המקליטים. פה מקליטים. בטח ישמעו אותנו, מה זה טוב על רקע המכוניות והרחוב הראשי. לא, אנחנו נוריד את זה, יש לנו car pass filter. כן, מקסימום אז נתמלל את הכל ונעשה את זה כגרסת טקסט, בטוח אנשים יאהבו לקרוא את זה. כן. בג'ף אנד קייסי שואו, בעונה הראשונה, אז הם היו עושים גרסאות טקסט, הם היו מתמללים את מה שהם אומרים. ונראה לי הם המשיכו עם זה עד העונה השלישית, ואז נמאס להם, ובעונה הרביעית הם כבר שמו זין על הכמה. יש פה צמחים. טוב, למי שמאזין, אני אתאר לכם את הסביבה, אנחנו הולכים ליד כביש ראשי ומימין יש צמחים, ועדן דוחק אותי לצמחים כל פעם שזה מצחיק אותו. צמחות, שנתראה בצמחות, מה שנקרא. טוב, אז חברים, אני רוצה להעלות בפניכם דילמה. גבר צעיר פוגש גברת צעירה, הם מתיידדים והכל, אבל אז הוא מגלה שהיא בעצם דתייה, שומרת שבת ושומרת נגיעה. האם הגבר הצעיר צריך להמשיך לדבר איתה, או שפשוט יתחיל להתעלם מקיומה, אפילו שכזה יש ביניהם יחסי עבודה והוא צריך להתייחס אליה וכאלה? נכון שאין לו מה לחפש? אני טועה אם אתה שואל את זה אותי, כי יש לי מה להגיד בנושא. אז בוא תגיד. נניח קוראים לבחורה הזאת, לגברת, סליחה. נגיד קוראים לה נועה. אוקיי. נניח שם גנרי של בחורות. אני חושב שכדאי. כן. עכשיו לא בטוח שתדבר איתך בכלל.
אבל שתדבר עם לימון. אוקיי. ותשמע מה היה איתם ועם החבר הקודם שלו. אוי, לא. זה נגמר ברע. זה נגמר תמיד ברע. תמיד זה נגמר ברע. אבל זה בגלל שזה מערכת יחסים, לא? כן. אוקיי. אלא אם כן זה נגמר טוב וכולם מתים וזה, אז זה נגמר רע. כן, אין סוף טוב לזה באמת, אה? מה אני יכול להיות סוף טוב? השאלה אם האמצע טוב. אתה מאמין בדרך האמצע? אני מאמין שבאמצע יותר טוב מבחוץ. אתה יודע איך אומרים? מי שלא מתפשר אוכל כשר. אני חושב שהמשפט זה מי שממיין לא מזיין. אני חושב שגם מי שממיין לא מזיין, אבל זה כאילו אם אתה מדבר על כל מיני בעיות של מיון וסיבוכיות של מיון, של דברים כאלה. כן, זה מה שאמרתי. כן. כן. לא, כן, אתה צודק. אתה צודק. אני תמיד צודק. איך קוראים לך? אתה עדן הפלישתי? פלשתי. כן, אני שמעתי דיון בין חברים שאין לי באמת על זה שלאחד מהם יש מלא דם של פלישתים שזורם בדמו, אוקיי? שיש לו קצת יהדות איפשהו, והוא עדיין עכשיו יהודי. אז אני נתתי לו אנלוגיה שנניח יש לך באר מים שכולם מים זקים וטהורים ממי תהום נובעים כאלו ומצוינים עם מלא מינרלים וויטמינים וזה, ואז אתה בא כן. ואתה יורק לשם פעם אחת או שם שם אפילו משהו, טיפה אחת שמשהו חומר גרוע זה מזהם את כל הבאר. זה לא מזהם את הכל. זה מזהם את כל הבאר? זה לא מזהם את הכל. אוקיי, אם אני משתין לתוך הבאר, אתה תשתה מהבאר? צריך... עולה השאלה מה האלטרנטיבה. רגע, לא, אז האנלוגיה היא שככה זה כמו אצל יהודים. יש לך דם, אבל מספיק קצת דם של יהודי וזהו. זהו, אתה יהודי מסריח. זה צריך להיות דם של וסת. של מחסור. אוי. לא ככה? אבל עכשיו איבדנו מלא מאזינים בגלל שהזכרת את הנושא הזה. בוא נעשה משהו, בוא נעשה פן סרוויס. היי, ציצים! וואי, אתה רואה את הבחורה פה ברחוב? וואי, אתה יודע מה יותר טוב מהציצים שלה? הישבן שלה. הגלגלים האלה. וואי, ועכשיו איבדנו את הקהל הדתי של הפודקאסט. יואו, איזה מכוניות. קהל דתי, אני מתנצל, קהל דתי. יואו, ויש כאן גם כדורגל, כולם משחקים כאן בכדורגל. עם המכוניות. רגע, בכדורגל או בכדורגל? ושוב חזרנו לנושא הרגל שאתה כל כך שונה. אני חושב שזה בכד ורגל. הבנתי. עכשיו, אני רוצה, בשביל הקהל הדתי, אני אצטער שפגענו ברגשותיכם. אנחנו מצטערים מאוד. אז אנחנו עכשיו ניגש לנושא שאתם אוהבים. פרשת השבוע. כן. אז בפרשת השבוע מדובר על זה על התוכנית המזדהנת באנדרואיד, ששום דבר לא עובד. שהאל או הנציגים שלו עלי האדמות קוראים למאמינים שלהם להחריב כל עבודת אלילים כלשהי ופסלים בזכר לכאלה וכולי. עולה השאלה מה ההבדל בין היהדות המקראית ודאעש. עולה התשובה זה היה לפני 2000 שנה, 4,000, 3,000, לא יודע. אז יכול להיות שדאעש זה פשוט הרנסנס של היהדות המקראית? תשמע, בהרבה מקרים כל מי שמנסה לחזור ליהדות המקראית קצת משלה את עצמו. אוקיי. וגם קצת מפחיד אותי, כי אני לא בדיוק רוצה להיות ביהדות המקראית, אוקיי? למה ככה? נגיד תראה כמה קונספטים יפים. אם אני רוצה לשתות מים, אני לא רוצה ללכת עד לבאר כדי לשתות מהמים, אוקיי? אוקיי. אני רוצה לשתות מים. אני רוצה לפתוח ברז, לשתות מים. וכאילו, אם מישהו נשרף. אוקיי, נניח, קורה. כן. אתה רוצה שיהיה משהו שטפל בו כמו צריך. מיד, במקום.
אבל רגע, אם זה היה נגיד יהדות מקראית סטימפאנק כזה. אוקיי, סטימפאנק. אוקיי? יש לך את התמונה כזה? כן. כזה כפר יהודי עתיק עם כזה דברים מאוד ככה מתקדמים טכנולוגית אבל שלא פועלים בשבת. דאעש כזה. מה? דאעש כזה. כן, כן, אתה צודק. אז טוב, אז גם מסגנה שדאעש זה בעצם יהדות מקראית אבל סטימפאנק. אני לא רוצה להכליל אני אתן לכם מאזינים לשלוח לנו... לא כל היהדות המקראית? לא כל היהדות המקראית. מה, אתה מחלק את זה כזה לאחרי משה ולפני משה? בכללי יהדות... פוסט-מושניסטים? אני קראתי ספר שמאלני דרך אגב. אוקיי. יום אחד יש לך הודעה מפוקסי. בכיתה י"ב. אוקיי, מה הוא כתב? מה פוקסי כתב? לא, מה הספר אמר? אז הוא היה ממש ארוך ודיבר על נושאי דת ומדינה. בעד ונגד. בעד ונגד. לא, הוא היה רק נגד. אוקיי. והוא עשה מין סקירה בפרק הראשון על ביקורת התנ"ך וכל מיני דברים כאלה. אוקיי. ואחד הדברים שהוא אמר זה שתמיד שהיהדות לא התמקמה בדיוק עד לתקופת המלכים, עד לתקופת דוד ושלמה. אוקיי. לפני זה לא היה מוגדר כזה, היה כאילו אוסף של אנשים שגרים ביהודה ובישראל. והם כזה עכשיו. הבנתי. הם לפעמים כובשים אותם ואז הם נאבקים. זה היה ממש דומה לשופטים, הרבה יותר לספר, איך זה נקרא? אחרי ויקרא. דברים? במדבר? לא, אחרי הראשון בנביאים. שמואל? הראשון בנביאים. יהושע? יהושע. הרבה יותר. יהושפט? עכשיו כשאני קראתי אותו, אני כלונה? נורא התלהבתי שאני קראתי את הספר השמאלני הזה. וואי. ואז אני אמרתי לאנשים, אתם יודעים, אני קורא ספר שמאלני, וזה הייתי אומר, קפצתי על זה בכל רחבי בספר. ועד יום אחד מישהי באה אליי ואומרת לי, עדן, אני שמעתי שאתה קורא ספר שמאלני, ועל מה הוא מדבר? ואז אני אמרתי לה, ואז היא אמרה, זה לא שמאלני בכלל. הכל זה יחסי, לא? ככה התגייסה אותי לגמרי. ואיך התמודדת עם הביוס הזה? אמרתי, טוב. וואו. אוקיי, טוב, כפי שראיתם... יותר גרוע מפרשת השבוע הזאתי, זה שבן של מגיע אליי היום. אוקיי. אחרי שאתמול הייתי בחופש. אוקיי. ומה הוא אומר לי? עדן, רק שתדע, אתמול היה בורקס חלבה בשבילך, לא היית. אכלו לך את הבורקס חלבה. אני גם לא אכלתי בורקס חלבה, לא אמרו לי שיש. לא, הוא אמר, זה בורקס חלבה הבאתי בשביל עדן. ואכלו לי את הבורקס חלבה. טוב, עדן, יש לי וידוי. היה לך בורקס על השולחן? נכון. ואז אמרתי, בטח שמו את זה על השולחן כי לא ידעו שהוא לא יהיה היום, ועד שהוא יחזור מחר זה יהיה מגעיל ונורא. אתה אכל לי את לא, אני החזרתי אותו לשולחן העגול, אני אפילו לא אכלתי אותו. אני לא ידעתי שזה אחד מיוחד בשבילך, אני פשוט חושב שזה כזה כמו כולם. אני מתנצל, עדן, אתה תסלח לי אי פעם? מה צריך לעשות בשביל שתסלח לי? שאני אקרא לאיזושהי גברת נחמדת ובקש ממנה שתעשה לך מסאז' לגב או לאגו? כן, אבל אז תגיד לך, וואי, עדן, אתה כל כך חכם. אל תקרא לתום עם זה. למי? לתום. איזה תום? תום, שהיית בו סבבה. לא אוקיי. סבבה. אז מה שאני רוצה להגיד זה שהפרקים עכשיו מועלים לאתר התת-צינור. התת-צינור. כן. אז אני חשבתי אולי לעשות... זה שם דרך אגב נורא מטומטם. אני לא מבין למה קוראים לו התת-צינור. כן. וואי, הוא רץ גם בדרך לשם. למשה? לא נראה לי. אז אני חושב לעשות סשן הפעם של דברים שאי אפשר להעביר בתת-צינור. התת-צינור. אוקיי? יש לך רעיונות? משהו שנעלה את זה למאזינים. אני לא יודע מה אי אפשר לעלות את הצינור.
לא, לא יודע אם יש מה, דברים שלא עוברים ואתה צינור, נגיד, דברים שלא נגיד, עוברים. נגיד, פיקאצ'ו. נראה שתנסה לדחוף אותו ולא יעבור, אלא אם תוסיף כזה מלא... זה חשמל כאילו? לא, מלא שמן. חומר מסכך, משהו. בלוק יש. בלוק עבר כאן. עבר כאן בלוק, כן. בלוק. עבר כאן בלוק. אתה רוצה לראות את זה למעריצים שלנו? מה לא אומרים לאתה צינור? מה אי אפשר להעביר דרך אתה צינור? רגע. זה נשמע קצת לא בסדר, אתה חושב שזה יעבור? יעבור טוב? אני לא חושב. לא? אז יכול להיות שאנחנו נמשיך לדבר על זה בעצמנו. נגיד... לא יודע. אז אני עכשיו... דיונים שאי אפשר לנהל באתה צינור. וואי, יש פה פארק נחמד, ידן, אתה רוצה ללכת לראות את הפארק? לא. לא נראה לי אולי זה פארק היורה. וואי, זה נכון שכזה אפשר לעשות שמישהו יירה במישהו ואז לקרוא לפארק על שמו, כזה פארק היורה? מה, אתה בעד עדן? אני חושב שאני מפחד להיות... זהירות עדן, יש אוטו. עדן, עצור לפני שתעבור. בולבול על האוטו. כן. דרך אגב, אני עכשיו חופשי לשים את הבולבול שלי איפה שאני רוצה. אני לא מונע ממש מעצמי תיתן דרור לבולבול. לשים את הבולבול איפה שאני רוצה. תן דרור לבולבול. אתה רוצה מים קרים, עדן? יש כאן מים קרים. מים קרים, בוא טוב. נשתה מים קרים. הפסקת שתייה. בינתיים מוזיקת מעליות. לא קרים. אולי פה קרים. עכשיו קרים. בוא נשים קצת רעש של מים זורמים. אני מתנצל בפני המאזינים שרוצים להשתין כרגע. אנחנו משתינים עליכם בקשת. אני שם את הזין על כולכם, את הבולבול. טוב, עדן, יכול להיות שאתה יודע, כל החצי הראשון של מה שהקלטנו עד עכשיו יהיה לא שמיע בגלל המכוניות, אז אנחנו צריכים מאוד לפצות בחלק השני הזה. צריכים לפצות על משהו. אז בוא נגיד דברים חכמים. בוא. דברים של שני אקורדים. לה. רגע, אני צריך לבחור, מז'ור או מינור. מה אתה רוצה? מה? אני דווקא הולך על מינור. מינור? אז אני אהיה מז'ור. מז'ור. כן. אוקיי. מז'ונג. אפשר לעשות משחק כזה. אוקיי, כל אחד. לוקחים נושא ומישהו יגיד עליו משהו טוב ומישהו יגיד עליו משהו רע. יאללה, זורם. עכשיו, אני חושב שזה יהיה משחק קצת קשה. אוקיי. כי... איך בוחרים נושא? איך מוצאים משהו טוב. אוקיי. אז אפשר לעשות את זה אחרת. אפשר שיהיה לא משהו טוב ומשהו רע, אלא משהו משוגע ומשהו רע. אוקיי. טוב, יאללה, לזרוק נושא. זרוק נושא. אני אזרוק נושא? זה צריך להיות פוליטי או א-פוליטי או סתם? אקראי? אני לא יודע, אני אמצאתי את זה הרגע. אין לי מושג. בוא נזרום. שירים של הביטלס. שירים של הביטלס. אז ממה שאני הבנתי, ג'ון לנון עשה מלא קאברים עם אבישי, שהוא נכנס לשנות ה-2000. אוקיי. עכשיו, בנוגע למשהו המשוגע, אז אני חושב שג'ון לנון היה פשוט צריך לרצוח את אבישי כשהוא עשה את זה. כאילו. רגע, אבל אתה אומר גם דברים רעים וגם דברים משוגעים? זה לא היה אמור להיות אחד מאיתנו, זה אחד? כן. אוקיי. כן. מה כן? כן. אוקיי. תגיד את הדברים רעים. או משוגעים. רגע, על ג'ון לנון או שאתה בוחר לי נושא עכשיו? לא, אתה על ג'ון לנון. על ג'ון לנון. שמע, אני ממש בכיתי כשרצחו אותו. גם כשרצו עכשיו להקרין בפסטיבל ירושלים את הסרט על הרוצח שלו, אז אני חושב שזה ממש לא בסדר והכל. אבל יש שיגידו שבאמת זה קצת מוגזם שקראו על שמו על כל הכיכרות פה, כיכר לנון וכאלה. כאילו,
באמת, בסדר, היה מוזיקאי והכל, ורצחו אותו כי הוא שר Let's give peace a chance או משהו. אבל באמת. זה היה מייקל ג'ורדן. אוי, אני תמיד מתבלבל בין שניהם. מייקל ג'ורדן. ועוד דבר שאני רוצה להגיד עליו, זה שהוא שבר את הכלל הראשון של החברות, שזה bros before יוקו. bros before אונו. כן. זהו, זה מה שיש לי להגיד על ז'ון לנון. קיצור, סתם בן זונה. תכלס. גם מתגרש ממנה באיזשהו שלב, התפרד ממנה. בסדר, זונה. בת זונה. כן. טוב, אתה בוחר נושא? יפנית, אתה יודע? כן, אני שונא יפנים. אני שונא יפנים. למה אתה שונא יפנים? לא יודע, אני צריך להפציץ את כולם בפצצה גרעינית ונראה מה יצא. אבל הרגע סיימנו לראות אנימה, פוקסי. שמע, מה היפנים כבר הביאו לעולם שהוא טוב? הסינים? אנימה? לא יודע. אז אני קורא עכשיו ספר, זה מפתיע, אבל כן, שנקרא יער נורווגי. כן, אני מכיר את יער נורווגי. אז מה שקורה בספר, זה מספרים לנו על נער בן כזה 20, 21, שלומד באיזושהי אוניברסיטה, ואז זה כזה על החיים שלו באוניברסיטה, והשיחות שלו עם בחורות, ורגשות שלו כלפי בחורות, ונשים שהוא פוגש, ויש שם איזושהי דמות קולית כזאת שהוא פוגש, וכולי. אני קצת קראתי את הסרט. עכשיו, זה תיאור די גנרי, נכון? כי אני לא רוצה לספיילר לך, אבל הכי מעצבן אותי בכל הספר זה שאני מרגיש שאני לא יכול להזדהות עם הדמות בגלל שהוא לא עשה צבא. או שלהפך, זה פשוט גורם לי להרגיש רע עם עצמי. אני אומר, וואי, הייתי יכול ללכת לאוניברסיטה ולדפוק את החיים שלי שם. ובמקום זה אני פה. האם גם אתה שותף להרגשה הזאת? מצוין, אז גם מזכיר לי שבסוף שבוע הזה אני פגשתי חבר אחד שחזר מטיול במזרח. אתה לא ממש שנאת... סליחה, שנייה, אל תלך לשום מקום. כן, מה? לא ממש שנאתי, מה? לעשות את זה? מה? ללכת לפגישה עם החבר הזה? כן, בגלל זה דחיתי את זה עד שהיה מאוחר, אז הלכתי לקצת זמן וחזרתי. אז הוא היה במזרח, וכאילו לפני שהוא הלך במזרח הוא חסך כסף, ויואו איזה מגניב, ואני אמצא את עצמי, ואני אחזור ואני יודע מה לעשות. מצא? וברור שהוא לא מצא, והוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות, וכזה מה שהוא הולך לעשות זה כזה הדבר היחיד שהוא מכיר, כי כזה בצבא הוא היה צלם, אז הוא הולך עכשיו לנסות לצלם דברים וכאלה. בחור הזה... כן, עכשיו, אני גם דיברתי... לצלם ברעידת אדמה. כן, בדיוק, זה. עכשיו, יש לי עוד חבר אחר שעכשיו מטייל בדרום אמריקה. זה סיפור מעניין, כי קרקליס סיפר לי סיפור דומה, שהוא שמע מחבר'ה בחיל הים. אז הסיפור של הבחור הזה, שהוא פגש שם כמה בחורות, אחת מהן הוא פגש, ממש נקשר אליה, אבל אז היא חזרה לארץ. ובינתיים שם הוא המשיך ללכת, ואז הוא פגש עוד מישהי, ואז הוא גם איתה הוא השתעשע, ואז היה לו קשה עם זה, והוא דיבר עם הזאתי שבארץ, והיא אמרה שהיא מאוד נפגעה מזה, ועכשיו הוא החליט לא להשתעשע עם בחורות חדשות. עכשיו כל זה מתחבר לטענה שיש אנשים שהולכים להודו לעשות סמים, לעומת האלה לא, הודו זה סמים, המזרח זה למצוא את עצמך, ודרום אמריקה זה למצוא את עצמך בתוך מישהי. זה הכלל ש... או מישהו. כן, קוראים לזה כלל לופיטל. כן. עכשיו, אני דיברתי קצת עם הבחור הזה שבדרום אמריקה עכשיו. אוקיי? וגם שאלתי אותו מה הוא הולך לעשות שהוא יחזור, איך זה, והוא מאוד כזה חושש מדברים, מה יעשה וכולי. אני לא מכיר את הבחור הזה, נכון? לא, אין לך מושג מזה, זה לא מישהו שאתה מכיר. הוא לא מישהו שהשתעשע עם מישהי. לא, הוא לא מישהו שהשתעשע עם מישהו. קיצר, אז אני הבנתי מזה שלאנשים יש מאוד בעיה עם זה שהם מפחדים למצוא מה לעשות. אוקיי? ומנסים לחפש לו את עצמם, ומנסים שזה ייפול להם משמיים. עכשיו תכלס, מתי פעם אחרונה משהו נפל עליך משמיים והיה טוב? חיים לא. נכון? אני לא מאמין שדבר כזה קיים. ואז יצא שאמרתי לחבר הזה בדרום אמריקה שרק המעז ינצח, ומאז אני אומר את זה כל הימים האחרונים. וזה... זאת אומר המעז.
כן. זה האנשים שיצאו מעיזים? כן. כן, כן. זה האנשים שיצאו מעיזים. זה אנשים שיש להם גו-טי והם בעצם סאטירים. אתה צוחק עליי שיש לי גו-טי? כי אין לי. עדן, יש לך כזה גו-טי שאתה... אתה יודע. אין לי, על מה אתה מדבר? יש לך גו-טי שרט. כן. אז אני חושב שכן, אנשים מאוד מפחדים ממה לעשות, וגם שמתי לב שיש הרבה אנשים שמשווים את עצמם אחד לשני, ולשכבה שלהם בבית ספר, בשביל להרגיש טוב עם עצמם, עם מה שהם השיגו בחיים או לא, וכולי. אז נגיד לי נוח שאף אחד מהחברים שלי לא עושה שום דבר עם עצמו, והם כולם מבזבזים את הזמן שלהם. אני דרך אגב תמיד מרגיש קצת רע עם ההישגים שלי. למה? א', אני תמיד רוצה להיות בראש, אוקיי? אוקיי. עכשיו, שם בירך אותי, קדוש ברוך הוא. כאילו, אני לא הולך להתנסה כאן בזה שאני אגיד שאני באמת בדרך כלל בראש של דברים. אני די טוב בדברים. כאילו, אני די חכם. סבבה. אני מתכוון. אני חולק עליך. אתה לא מסכים איתי? אתה יודע מה? אני תמיד מסכים איתך, עדן. לא. לא, כן, אני תמיד מסכים איתך. אתה חולק עליי כרגע? לא, אני לא באמת חולק עליך. יופי. זה היה לשם הגיג. אוקיי, אבל כאילו אז כל פעם שאני מגיע לאיזשהו מדרגה כזאת, כזה פעם רציתי להיות הכי חכם בשכבה, הכי טוב במתמטיקה בשכבה, פעם רציתי להיות הכי טוב וזה בשכבה. אוקיי. פעם רציתי לעשות וזה, זה תמיד היה, אוקיי, אז הגעתי לזה, ואז אני רוצה להמשיך הלאה. כאילו, אף פעם לא הסתכלתי לאחור, אמרתי, וואי, לעומתם אני כזה גרוע, כאילו, לעומתם אני כזה טוב, אז אני בסדר. תמיד נמצא את עצמך רף חדש. כן, אבל... חכה שנייה. אתה חושב שיאזינו לשיחה שלנו? כן. לא, אבל כזה גורמי ביון אמריקאים. אוקיי, אז כן. תמיד אתה מוצא את עצמך. אז באמת תמיד אני מוצא את עצמי עם פחד. ואני תמיד מרגיש רע עם זה. אני דווקא תמיד מרגיש רע. אוקיי, למה? ולא תמיד מרגיש טוב. ותמיד יש את האלה היותר טובים ממני. ותמיד, אתה יודע, יש את היפנים כזה. טוב, זה בגלל שהיית ביאסה. לא, אבל תמיד יש לך יפנים, כאילו, שאתה אומר, וואלה, אליהם אני לא מתקרב, אני לא מגיע לרמת ההשקעה שלהם בדברים. אוקיי. וכן, אני מרגיש שהמנטליות בארץ, לאו דווקא, עכשיו אני מדבר על מנטליות בלי קשר לצבא, זאת שיכול להיות שהצבא קשור, שגורם למנטליות הזאת. אבל מנטליות הלימודים בארץ היא מאוד על הפנים. אוקיי? מאוד זה לבינוניות כזה? מאוד לבינוניות. לעבור וזהו. לא, כאילו... תמיד כשאני... תמיד מעצבן אותי כשמגיעים ואומרים לך כזה... אתה רואה את הפער התקציבי בין החלקים, בין האחוזונים הנמוכים בחברה לאחוזונים הגבוהים בחברה. עכשיו אתה יכול לומר, טוב, האחוזונים הגבוהים בחברה הם לא צריכים עזרה, אז אתה שם עליהם זין. אבל כאילו, כי הם יסתדרו. אבל בעצם אתה לא מקדם את החברה שלך ככה. כן. אתה משאיר אותם, כאילו... אתה צריך את המצוינים. אין לך את המנוע שדוחף קדימה. אתה משאיר אותם כאילו לשחק עם האצבעות כאלה. אז אתה חושב שזה בעיה של החברה ממש? כן. אבל נגיד אתה כשהיית ביאסה, אתה לא חושב שזה היה מקום שיחסית כן דוחף למצוינות? ביאסה שילמתי 20,000 שקל לשנה, זה לא החברה. לא הישראלי. לא זה. עכשיו אני חושב שבאמת אחת הבעיות היא שכזה שאתה בתיכון, אז כל מה שדוחפים אותך אליו זה לך ליום סיירות, לך לגיבוש זה וגיבוש זה,
כל התיכון מכינים אותך רק לצבא, נכון? וגם זה, כאילו בעיקר הקרבי. שום מקום לא באו אליך ואמרו לך, וואלה, אם תשקיע פה בפיזיקה, מתמטיקה, תגיע למקומות טכנולוגיים מוצלחים איפשהו בצבא, או שהנה, תשקיע פה כי אז תוכל ללכת ללמוד באוניברסיטה, ומה אתה צריך לאוניברסיטה. לא, אבל זה מה שהם אומרים. מי? כשבאו אליי לדבר על מצוינות בחטיבה נגיד, אוקיי. אז כל מיני טענות של ערבית זה תלכו לערבית כי מודיעין רוצה אתכם, ובעצם כשאתה הולך לערבית אתה מגיע למסלולים במודיעין הגרועים ביותר שיש בחיל. כן. בלי להגיד למצמץ. שמות ובלי... לא יודע מאיפה אני יודע את זה, אבל אני יודע. כך שמעתי. כך שמעתי. כמה מחבריי. כן. אתה מגיע כאילו, אתה ערבית, סבבה, בוא תלך למסלולים הדפוקים האלה. והטענה השנייה זה, תלמד, לפחות אצלי זה ככה, אני זוכר שיחה שהייתה הייתי בכיתת מופת בחטיבה. וואו. כן. שזה כאילו היה החרטא הכי גדול שהיה בחיים. אצלי מופת זה היה רק לרוסים. ואצלנו לא, היה חצי רוסים וחצי לא רוסים. פשוט לא היה סינון לכלום, לא היה מיון לכלום. אוקיי, אז היית במופת, ומה אמרו שם? גם מתעצבנים עליי שהייתי אומר שצריך לסנן אנשים. זה היה שאני הייתי בן זונה. אליטיסט מניאק. כן. זה כיתת מצוינות! לא, אתה אליטיסט. לכולם צריכה להיות הזדמנות שווה. אז הגיע ראש מופת, וסיפר לנו על זה שאתם צריכים להשקיע. כי מולכם עומדים האנשים מהמרכז שהם הרבה יותר טובים מכם. עכשיו איפה אני מגיע לזה, אני מגלה שזה לא נכון. המופת זה היה בחטיבה העמק משהו, עמק ישראל? ניר העמק. בעפולה. כן, אוקיי. אבל הקטע השני שלו זה, אנחנו נכניס אתכם לאוניברסיטה אם אתם תמשיכו איתנו. זה מין כזה, אז אני לא צריך לעשות הרבה, אני ממשיך לעתידים, ומתקבל לאוניברסיטה, איזה יפי. להיות סטודאי? סטודאי. איזה זבל. תפו, עתודאים. יש לי עוד סיפור. כן, ספר לי סיפור. הוא קצת מעצבן אותי. אתה רוצה שאני אספר לך דברים שלא עוברים בצינור? בתת צינור? בתת צינור. מגבונים לחים. זה תמיד סותם את הצינור. וואי, אנחנו שומעים צעקות פה של אנשים בקבוצה ככה, שספרים 1 או 2, 3, משהו. אני לא יודע מה זה. איך זה הגיע פה לרמת השרון. טוב, עדן, כן, מה עוד הסיפור שיש לך? אוקיי. עדן, אני חשבתי על זה, אני הולך לשתף אתכם במאזינים. בזה שאם אנחנו כבר, הפרק הזה פה נעלה ליוטיוב וצריך להכניס את זה בטח למובי מייקר והכל, אני חשבתי שאפשר להוסיף כזה צחוקים מוקלטים או אפקטים קוליים כזה של טופים או לא יודע מה. אז אולי נעשה את זה ואתם תיתנו לנו פידבק בטלמסר 1, 2, 3 עדן סגל 800 גו. כן, מה הסיפור שלך? אוקיי. אני לא יודע מה זה טלמסר. אוקיי, כן. טלפרומפטר. טלפרומפטר. קיצור, אז אני לא יודע אם אתה יודע, אבל יש לי בוא נעשה כאילו אני לא יודע. את מפגש הבוגרים הראשון. מתי זה? איפשהו בספטמבר. הראשון? באמת? בוגרים לא נפגשו לפני זה? הם נפגשו, אבל לא כמפגש הבוגרים. אוקיי. צריך להיות בוגר בשביל להגיע? בוגר יס. לא, אבל כאילו צריך להיות בוגר מנטלי? לא יודע. אוקיי, אז גם בוגרות? גם בוגרות זה בסדר. אוקיי, וואי, בוגרות זה טוב. או בוגרות או בוגר. תזכור שאני מכיר את כל הבוגרות. in my... אוקיי, נו, אז ספר, תמשיך. אז יש מפגש ואני כאילו לא רוצה ללכת אליו. אוקיי. בכלל. א' הוא עולה כסף, זה העניין כולם. תכלס. ב' כאילו
לא רוצה, פשוט לא רוצה. מה, תקבעו אותי? אז קבוצת היועצניקים שלנו, מישהו אמר, חבר'ה, כדאי לכם ללכת למפגש, כי זה מלא פרוטקציות לחברות הייטק, ואם אתם רוצים להגיע כאילו, ואם אתם יום אחד תרצו להגיע לחברת הייטק, אז אתם צריכים את זה בשביל להגיע לזה. אני אמרתי לו, א', אני לא רוצה להגיע מי זה לא? מה? למי אמרת? איזה מטומטם אחד, אתה לא מכיר. כאילו קלאסי מטומטם. מישהו שסיפר לך על זה? זה שכתב את ההודעה הזאת. אוקיי. וואלה, תגיעו, יהיה לכם פרוטקציות להייטק, אולי תקבלו משהו. סבבה. א', אני לא יודע אם אני רוצה עבודה בהייטק. ואני לא יודע אם אני רוצה, כאילו, אם אני אשיג את העבודה בהייטק הזאת, אם אני אלך לשם, ואני לא יודע אם זה שאני לא אלך לשם, אני לא אשיג את העבודה בהייטק הזאת, ואני, כן, כאילו, זה מספיק לא יודע, כדי לא להתגבר על היודע היחיד שיש לי בכל הסיפור הזה. והיודע היחיד שיש לי בסיפור הזה, זה שאני לא רוצה ללכת לכנס בוגרים המזדהן הזה. פשוט לא מעניין אותי. הבנתי. אבל רגע, למה אתה לא רוצה? אולי זה החשש הזה שא', אתה תצטרך להשוות את עצמך מול שאר חברי המחזור שלך, או ב', אתה תפגוש אנשים מהמחזור שלך שאתה שונא ואתה פשוט מעדיף לשכוח את קיומם. א', הבן אדם הזה אני לא סובל אותו. אוקיי? איך שכתבתי את ההודעה הזאת, שירה דוידזון אמרה לי, עדן, עזוב, לא משנה. שירה דוידזון הולכת? אני לא יודע. נראה לי שזה. כאילו, עזוב, אתה לא רוצה, אל תלך. כאילו, עזוב את השליחה הזאת, זה לא ילך לך, סתם סליחה. טוב. אבל, כאילו, נגיד, הוא בן אדם שאני ממש לא רוצה לפגוש. אף פעם. אוקיי. In my life. הוא ממש מעצבן. נשמע ככה. ובכללי זה משהו עם יותר מ6 אנשים. ואני לא את הקטע הזה של כזה, הם היו ביאסה, אז אני צריך להיות כאילו אכפת לי מהם. כאילו, עברתי כבר 4 שנים והם עברו, השם יודע כמה שנים של דבר כזה. כנגד זה, יש תיקון ליל שבוע, שאני מגיע כל שנה, וזה כיף. ואני לא יודע מה להגיד. כאילו גם כן סוג של מפגש בוגרים כזה. הרבה יותר מצומצם. כן. כן. אז מה שאני אומר זה שהתפיסה לעשות משהו כנגד, לעשות משהו שאתה לא רוצה כנגד דברים כאילו שאתה לא יודע אם הם יקרו או לא, היא צריכה להיות מאוד בסימן שאלה. זה מה שאני אומר. כן, אבל זה תמיד סיכון מחושב או לא יודע, לקחת. אני לא אומר שאתה לא צריך לעשות עבודות שאתה רוצה. אוקיי. אני לא אומר שאתה, אם אתה רוצה להגיע לחברת הייטק, אז אולי כדאי שתלך לכנס אתה לעשות את זה. אומר שפה זה כל כך אולי על גבי אולי על גבי אולי. בדיוק, זה כל כך לא יודע, שזה מין כזה, אבל בצד השני של המשוואה של הפרו-קונס הזאת, הטבלה הזאת, אפילו לפני שאני מדבר על כל הסיבות למה אני לא רוצה להגיע ולפרוס את זה לזה שאני לא רוצה לנסוע כל כך הרבה זמן בשביל להגיע לשם, אני לא יודע איך אני אחזור, ואני לא רוצה לשלם את הכסף, יש שם לא רוצה, יש שם ממש לא בא לי ללכת, אז למה שאני אעשה את זה לעצמי, אם זה כאילו כל כך, כאילו אם הייתי רוצה את הדברים האלה, אז הייתי הולך, אולי לא, אני פשוט לא רוצה גם. כן, זה נשמע שהם מנסים לפנות לקהל שרוצה להגיע להייטק, אבל לא רוצה לחפש את זה בעצמו, לא רוצה שזה ייפול עליו משמיים. קצת מתחבר להרגשה, ואני מנסה להתגבר עליה כשהיא מתעוררת בי. וכן, אני מסכים איתך. אני לאחרונה אפילו הייתי בביתו של חבר אחר, שטס למזרח, ועשה אצלו בבית איזה מפגש חברים. אני באתי כזה לקראת הסוף עם עוד מישהו, וראינו שם מלא אנשים מהשכבה כזה שהם אפסים וזה, ולא אכפת לי מהם.
עכשיו, כשהייתי בתיכון אז הייתי נחמד לאנשים, אז הם כזה שמחו קצת לראות אותי והכל. אבל בסופו של דבר, פשוט לא אכפת. כן. אבל זה גרם לי קצת להרגיש טוב עם עצמי, אמת. כזה לראות שהנה זה שם ממלצר, והזאתי שם ממלצרת, ולומדים על פסיכומטרי קשה, וזה. הרגשתי קצת כמו... עתודאי? לא, לא. כמו וואי. איזה מזל לי שאני הרבה יותר טוב מהאנשים האלה. לפחות משהו אחד נפל עליי משמיים, אה? אתה מדבר עליי? לא, למה שאני אדבר עליך? אני נפלתי משמיים. אתה נפלת עליי משמיים, עדן, איזה כיף שנפלת עליי, עדן. יואו. נפלת עליי ואחר כך הפלת עליי עוד דברים שנפלו עליך ואז סיימת והפלת אותם עליי. אתה צוחק עליי שאני מפיל דברים על הרצפה כאילו? לא, אני צוחק עליך שילדת בנים בעצב. בעצב תלד בנים, כן. הבנתי. הפלתי אותך. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך. כן. נכון שבנות מהשכבה, אז ברגע שאתה מבין שכאילו לא יקרה שם שום דבר, אז כזה הן מתות בעיניך? אלא הן כזה נדידות שלך כמו שירה דוידזון? ובר לוזון? כן, זה הולך וחוזר. כן. כן. כאילו, יש את השלב הזה ויש את השלב הזה. כן. כן. תגיד, עדן, יש לך אנלוגיה טובה לדברים שקורים פעם בהרבה זמן, חוץ מפעם ב1000 שנה כשכל הכוכבים מסתדרים בשורה? השכים. כי אני מרגיש שאני... אני משתמש במשפט הזה יותר מדי, כזה, זה בדיוק ההפך מפעם ב1000 שנה כשכל הכוכבים מסתדרים בשורה. אתה תראו שאני משתמש במשפט הזה. פעם ב100 שנה כשמישהי אומרת כן. כזה, את עסוקה הערב? כן. את רוצה ללחוץ לי את היד? כן, זה רק הקדוש ברוך הוא שלא רוצה שאני אלחץ לך את היד. עדן, הקדוש ברוך הוא? כפרה עליו. שבח לאל. עדן, תראה, אנחנו מבחינת זמנים פה, אני חושב קצת לקראת הסוף. מה הזמנים? אתה לא רוצה לחתוך בשיא? אפשר לחתוך בשיא. טוב. לסיכום הפרק של היום, אני חושב שאפשר לסכם במילותיו של ז'אן פול סארטר ולהגיד שהגיהנום הוא הזולת. אתה מסכים איתי? הגיהנום הוא הרגשות שאנשים מסוימים מרגישים, הרגשות שאנשים מסוימים מרגישים כשהם נמצאים עכשיו בחוץ והולכים כן, די חם פה. כן. לא חם, זה לח. כן. אבל אתה יודע, דרך אגב, מה שמזכיר לי לח, זה לא קל להיות לח בעולם כל כך לח. לא קל כל כך להיות מלאך בעולם שהוא כזה לח. טוב, אז תודה לכם שהאזנתם, אני מקווה שנהנתם ותהנו גם מהאפקטים הקוליים שאנחנו נוסיף בקרוב. כן. אני הייתי פוקסי. אני הייתי עדן. אני הייתי... הזולת. תאזינו לנו לפרק הבא שיהיה אולי ספיישל מיוחד לקראת חגי תשרי. ובתקופה הזאת של ימי אלול החמים וזה... חבר'ה, אל תמותו. אל תמותו. ביי.